ולסיום, בשנתיים האחרונות נרשמה ירידה חדה בעלייה לארץ. זה לא מפתיע בעקבות המלחמה וחוסר הוודאות שיש פה בכלל, אבל עכשיו נגמרה המלחמה, ובמקביל גובר השיח על אנטישמיות בעולם. מנהיגים פרו-פלסטינים כמו ראש עיריית ניו יורק, הנבחר זוהרן ממדני, מדאיגים יהודים רבים שמנסים להבין מה האפשרויות שלהם ואיך עושים עלייה נכון. כדי להבין עד כמה המגמה באמת משתנה, ויהודים רוצים לעלות לפה, ומה הדרישות שמציבה ישראל, הזמנו את עורך הדין יהושע פקס, שותף בחברת דקר פקס לוי, עורכי דין לדיני הגירה. לילה טוב, יהושע. שלום. באמת מרגישים את זה שאנשים רוצים לפדוק את האופציה לחזור לארץ? אז כן, אנחנו מקבלים פניות מיהודים אמריקאים שרוצים לעלות ארצה, באמת מביעים את החשש שלהם, אבל האמת שגם שטראמפ נבחר, אז גם היו את היהודים כנראה מהצד הדמוקרטי, שגם הם אז רצו לעלות. אז אני חושב שזה הולך לשני הכיוונים, מאוד תלוי באיזה צד של המפה הפוליטית הם נמצאים, אבל בסופו של דבר האמת שקשה... אבל עכשיו יש ראש עיר שהוא פרו-פלסטיני, כאילו, בניו יורק. נכון. שאלה אם רוצים לעזוב את ניו יורק, יהודים משם. זהו, אז אנחנו מקבלים פניות, והאמריקאים מאוד כביכול חוששים, אבל בשביל יהודי אמריקאי לעזוב את הנוחות של ארצות הברית ולעבור לישראל, עדיין זה דורש יותר. אז מה שאנחנו שומעים זה הרבה שרוצים כביכול לקבל את האזרחות ואת הדרכון הישראלי, אבל לאו דווקא להשתקע, וכאן זה יוצר סוג של בעיה מבחינת רשויות ההגירה בישראל והממשלה כאן. הבנתי. אז אתה צופה אולי שיכול להיות כאן שינוי? זה מגמה, זה התחלה? איך זה נראה כרגע? אני חושב שכן יש מגמה מאוד ברורה ועלייה מאוד גדולה בהתעניינות, אבל כן יש כל מיני חסמים בירוקרטיים, אלה שרוצים לעשות עלייה מארצות הברית, או שהם פונים לקונסוליה בארצות הברית הישראלית ומגישים את הבקשות, או שהם באים כאן ופונים למשרד הפנים, אבל בסופו של דבר רשויות ההגירה בישראל לא פשוטות, מערימות קשיים. אז איך עושים את זה נכון בעצם? מעבר כמובן לבוא ולהתייעץ עם עורך דין או משרד שמומחה בתחום הזה? קודם כל צריך רצינות מאוד גדולה, וצריך להבין שאין מצב פשוט להגיע לפה, לקבל דרכון ישראלי ולחזור לארצות הברית. צריך בסופו של דבר כן להביע איזושהי השתקעות. חוק השבות מדבר על מישהו שבא ארצה ומביע רצון להשתקע כאן. הפרשנות של השתקעות, בדיוק מה זה אומר, קצת מעורפל, אבל בסופו של דבר כן צריך להראות כתובת בישראל, צריך להראות בית וכל מיני כוונות להשתקעות. זאת אומרת, ישראל לא בעצם מבקשת לוותר על האזרחות בארצות הברית, אבל הם רוצים לראות איזשהו מהלך שאתה מעביר את החיים שלך אולי לכאן. כן, נכון? בדיוק, נכון. אין רצון של אנשים שפשוט כביכול חוששים, גם אם הם יהודים, חוששים במדינה שלהם, באים לישראל לתקופה מאוד קצרה, מקבלים את האזרחות ואת הדרכון על בסיס זה שהם יהודים, ואז חוזרים חזרה ולמשך כל חייהם גרים בחול, אבל מחזיקים את הדרכון ואת האזרחות הישראלית, זה יוצר כל מיני בעיות, אז כאן אנחנו נמצאים כרגע. אז בעצם מה שאני מבין זה באמת, כמו שאמרת, צריך רצינות והתחייבות. זאת אומרת, לא, זה תהליך שהוא דורש החלטה מאוד מאוד משמעותית לקחת ולהעתיק את החיים שלך. נכון, מעבר לזה שגם הבירוקרטיה של הממשלה בישראל, של הסוכנות, של משרד הפנים, ממילא זה תהליך שדורש היערכות וזמן ומשאבים. להתייעץ עם עורכי דין שמומחים בתחום. יהושע, תודה רבה, היה מאוד מעניין. לילה טוב. תודה, לילה טוב.